שלום לכולם. ברצוני להסביר כיצד ערוץ זה עובד. ערוץ זה עבור אנשים המחפשים או מציעים עבודה במקומות שונים בכל רחבי העולם. זה עובד מאוד פשוט. אתה רק צריך לכתוב בתגובה את הכתובת, טלפון ודואר אלקטרוני שלך מתחת לקליפ, ואנו ניצור איתך קשר. אם אתה לא מוצא את העיר או האזור ברשימה שלנו, אתה יכול לשלוח לנו את ההצעה שלך ואנחנו נספק לך קליפ חדש בשבילך. בדרך זו יש לך סיכוי טוב יותר למצוא עבודה שמתאימה לך. אנא אל תשכחו לכתוב עלינו הערות והמלצות ולהמליץ עלינו לחברים הקרובים והמשפחה. כי כמה שערוץ יותר ידוע, יותר סיכוי למצוא עבודה. נא לא לכתוב תגובות שלא רלוונטיות לערוץ זה, בגלל שהזמן שאנחנו מבלים לענות על שאלות בדואר חשוב מאוד בשביל למצוא לך עבודה. שיהיה לך יום נחמד ובהצלחה בחיפוש העבודה.